פתח נ"ה. כאן בפתח הזה הרמח"ל רוצה להסביר לנו את הסוד של המניין. בעצם למה יותר אפילו מתבוננים או בכתבי אריזל, יותר אנחנו עסוקים במספר של הרפ"ח ממה עושה הרפ"ח, כלומר התפקיד של הרפ"ח. אנחנו יודעים כמובן שהרפ"ח הוא הסוד של הקיום, אבל באמת רוב העיסוק, אפשר להגיד את זה במילה אחת, לא בפרק שלם, לא להקדיש בהוצאות או בצרעים כמה פרקים העוסקים בעצם בכל מיני רפ"ח. מניין אחד ששני שמות או יותר באים אליו בדרכים שונים, כלומר מניין אחד שמגיעים אליו על ידי שמוסיפים לו, מוסיפים לו מספר, נגיד יש לי X ואני מוסיף לו Y ואז אני מגיע ל-208 וכל פעם אני צריך איזה מספר מסוים כדי להגיע למניין ההוא. נודע שהוא עיקר אחד שצריכים להתחבר שם, כל אחד לפי הדרך שלו. כלומר, יש לי מציאות מסוימת, ואני צריך להוסיף, את התוספת שאני מוסיף משתנה. וזה מה, הוא קורא לזה דרך. התוספת הזאת, כל אחד צריך להגיע ל-288, כל אחד לפי הדרך שלו. נגיד לפי המספר שמוסיפים לו, אז הוא מגיע ל-288. אם באמת יש דבר כזה, סימן שהמניין הוא עיקרי. אל נשכח, כמו שהזכרתי כבר, שצל הרמח"ל, כבר עסקנו בזה בפתח קפה, קוו, בצמצום שהסביר את המספר של 10 ספירות, הרי הוא אמר לנו שהמספר הוא מקרי, הוא לא עצמי. כלומר, כשאני אומר 10 או 15 או 20, מה זה משנה? כלומר, זה מקרי, זה במקרה, אז משתנה. אבל זה לא משנה את העצמות. כמו שאני אומר תמיד, אם אני אומר 10 תפוזים, או אני אומר 20 תפוזים, מה שהשתנה זה הכמות, אבל לא העצם. העצם זה אותם תפוזים, אלא יש לי יותר או פחות. אם כן מספר, הוא לא חשוב במילים אחרות. הוא רק מורה על הכמות. אבל אם כל פעם מגיעים לאותו מספר, כל פעם צריכים להגיע לאותו מספר, הסימן של מספר הוא חשוב. כלומר, הוא לא בגדר של מקרי, אלא גם המספר יכול להיות עצמי, וככה הוא הסביר לנו את העשר. היות שאנחנו רואים שהעשר חוזר על עצמו הרבה פעמים, הסימן שהוא חשוב, והוא לא מורה רק על מקרה, היות שתמיד צריך להגיע לעשר, בעשרה מאמרות נברא עולם, עשרה ניסיונות, כמו שגם המהר"ל מסביר את זה בפרקי אבות, על עניין של בעשרה מאמרות נברא עולם, וגם כאן עשרה דורות. אז יש מקום, שנה וזמן, דיינו בשנה, בזמן, עשרה דוד בין אדם לנוח, בין נוח לאברהם. אחר כך גם בנפש, בעשרה ניסיונות, יש הקדוש ברוך הוא עשה לאברהם אבינו, כדי לגלות את גדולתו לאברהם אבינו, אם כן זה נפש, זה בחינת הנפש גם כן, יש לה עשרה מידות. ועוד עשרה ניסים היו לאבותינו, עשרה ניסיונות, ניסו אבותינו את הקדוש ברוך הוא במדבר, עשרה ניסים בבית המקדש. וכולי וכולי. הנה, המספר חוזר על עצמו כמה פעמים, אז אם כן, מורה על דבר שהוא חשוב. אם באמת זה פעם, פעמיים, בסדר, אבל אם כל הזמן אנחנו מגיעים ל-10, אז סימן ש-10 מורה, שם הרמח"ל מדבר על השלמות, כן? שהמספר 10 מורה על השלמות. הרי גם במבחנים, קיבלת 10, זה גם, זה המקסימום שאתה יכול לקבל. זה נשאר גם בתודעה האנושית, כן, שהמספר 10 זה מורה על הטופ, על המקסימום שאפשר להגיע. הגם שהיום יש כל מיני דרכים של חשבון, יש הבינארי 0-1, ויש אפשר גם כן לעשות מ-1 להגיע עד ל-15, ובאמת אין לנו ספרות יותר. וזה לא בכדי, הכוונה זה כבר אצל הקדמונים. ספר יצירה גם של אברהם אבינו, כן? אם אנחנו נכנס אותו לאברהם אבינו, אז גם היה המספר של 10 ולא 9, 10 ולא 11. טוב, אבל כאן עכשיו אנחנו במספר אחר, וגם הוא לכאורה הוא חשוב, היות שאנחנו רואים בכתבי אריזה לאמת, בלבד, שגם בזוהר לא כל כך מוזכר המהלך של איך מגיעים ל-288.
אצל אריזל יש הרבה אופנים. כאן הרמח"ל הוא יתפוס רק את העיקר, שנקרא באב סגמא בן, איך מגיעים לרפ"ח. אני חוזר, מניין אחד ששני שמות או יותר, שתי שמות הכוונה, אב סגמא וכולי, או יותר, באים ומצטרפים אליו, בדרכים שונים נודע שהוא עיקר כדי להגיע לאותו המניין, כן? כל מניין, אם צריך אחד דנו x פלוס y או x פלוס y פלוס z, כן? פלוס א', ב', ג', כמה מספרים כדי להגיע, זה סימן שאותו המספר הוא חשוב. או שני שם, או שתי מספרים הכוונה, שתי שמות הכוונה, שתי מספרים או שלוש. אז זה מראה שהוא חשוב. נודע שהוא עיקר אחד שצריכים להתחבר. שם כל אחד לפי הדרך שלו. אך שבסוף מסיבותיו יגיע שם, כלומר, איך יהיה, איזו דרך ייקח השם הראשון או המספר הראשון, אבל צריך להגיע לאותו מספר, זה מורה שהוא באמת עיקרי. וזה סוד האב שיש בכל הדלת שמות אב סגמא בן. כאן הרמח"ל דווקא הוא רואה בשם אב כמו ארי חנפין, שלמד הפרצופים, הוא סוד הכתר, אב, כתר, אריך, כל זה שמות נרדפים, שמורים על הראשון, על השלמות, כן? אב זה 72, כן, יותקב אבקה במילוי יהודין, שהאב הוא נמצא, כאן הרמח"ל נותן לו את הנוסחה, באמת יש אב בכל אחד מהשמות. באב יש אב, בסג יש אב, במה יש אב, בבן יש אב. זאת אומרת, אפשר להגיד, זה הנשמה של כל השמות, שנמצאים, ועיקר השמות זה יודקה בבקה, ואב סגמא בן הם כנגד יודקה בבקה, כידוע, ששם אב כנגד יוד, סג כנגד אותה, אמא, ומה כנגד זה, דהיינו כנגד וו, ובן כנגד מלכות נוקבה, או כנגד האחרונה. הכפנים, בכל אחד, יש בו את הסוד של אב, זה לא אב, זה סוד אב. מה זה סוד אב? נראה מיד, שכל אחד, כל אחד מהשמות, דרך אגב, גם אב סגמא ובן, זה כנגד הביאה. אב כנגד אצילות, סג כנגד בריאה, מה כנגד יצירה, ושם בן כנגד העשייה. ועוד יש הרבה מקבילות לאב סגמא ובן. נסתפק בזה, שכל אחד יש דרך אחד בפני עצמו, איך להגיע לאב. האב הוא... אב פלוס אפס זה אב, כלומר אב הוא לא צריך משהו אחר, רק לגלות את עצמו, אז הוא מגיע אל השלמות, כן? סג הוא זקוק לתשע, כן? פלוס תשע, או פלוס עשר, כמו שאומר אריזל, צריך להבין למה עשר, למה סג 63 פלוס עשר זה אג ולא אב. נראה בפירוש, שכל אחד יש דרך בפני עצמו, איך להגיע אל האב, דיינו אל האב. כל שם יש לו את הדרך איך להגיע. הרמח"ל לא רואה כאן מספר, המספר שהם מוסיפים, אנחנו לא עושים כאן בארתמטיקה, כן? אלא בהנהגת העולם. אז כל אחד יש לו את הדרך שלו כדי להגיע אל הרפ"ח, או אל האב, סליחה. אך כולם מגיעים לזה, דיינו לאב. זה מראה שהוא המניין הכוונה עיקרי. עיקר אחד, פרנציפ הכוונה, עיקר אחד ש, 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 שצריכים כולם להגיע אליו, כל אחד לפי דרכו. והאמת, שזה בא מאריך. כלומר, התיקון הזה או ההנהגה הזאת, היא באה מאריך. אריך אנפין, אנחנו עוד לא למדנו את הפרצופים, אבל כשנגיע לתורה של אריך, שמורה על הנהגת השלמות, הנהגה של האהבה, שמביא את הכל אליו, כן, מביא את הכל אליו. ההנהגה הזאת היא באה כמו שנראה מאריך, מהכתר, שממנו יוצאים אבא ואמא וזון. כלומר, כמה אותיות יש לי בשם הוויה? י' כ' ו' כ'. י' כנגד חוכמה, זה אבא. ה' כנגד אמא, זה בינה, כן? ז' כנגד ו' קצוות. שבונים זה ירנפין, שהוא בנוי מחגת נהי. ונוגבה הוא כנגד המלכות. עכשיו, מאיפה יצאו אבא ואמא וזון? האמת,
למה מאיפה יצאו. הרי כל אחד יש לו, יש לו את, את הבחינה שלו, הרי ששר הספירות. לא, לא. בהשתלשלות, כולם משתלשלים מאריך. גם אבא וגם אמא וגם זה, מקוצו של יוד. מי זה אריך? זה הקוץ של יוד. זה קוצו של יוד. אז הקוץ של יוד הוא השורש של ארבעה פרצופים העיקריים, אבא, אמא וזה בנוגבה. ואריך הוא חמישי בעצם, והוא השורש לכולם. והוא עב אחד, בעב יש בו ארבעה יהודים. ארבעה יהודים, זאת אומרת, אם אני כותב עב בשלמותו, יוד וו דלת, ה יוד וו יוד וו ה יוד, כמה יהודים יש? ארבעה יהודים. יוד וו דלת ביוד בשלמותו יש יוד אחד, בה ה יוד יש יוד שני, בוו וו יוד וו יש עוד יוד, ובאחרונה ה יוד יש עוד יוד, ארבעה יהודים. אז ארבעה יהודים מוציאים, ארבעה יהודים האלה הם השורש בעצם של כל האסמב. וכל אחד מהם, דינו אסמב, צריך להגיע אל הוראת שורשו. זה אולי המפתח של כל ההבנה של הפתח הזה. כלומר, זה לא עכשיו קשור בכלל לשבירת הכלים. הרי גם בנהגת העולם, התיקון הוא להגיע אל השורש. וכל מה שהגעת לשורש, אז יש מיטה. כל מה שעם ישראל לא הגיע להר סיני, אחרי 50 יום, כן? אז היו עלולים למות. אחרי שהגיעו, אז קיבלו את העטרה. קיבלו את העטרות שהן בעצם הבחינה של האב, של הכתר. וזה שמקיים אותם לעול מעד. חירות ממלאך המוות. אלא על ידי עגל הזהב, אז הסתלקו העטרות וחזרו. אמרתי אלוהים אתם, בני אדם כולכם, אכן כאדם תמותו. כלומר, בסילוק הכתר, אז יש מיטה. בסילוק העטרה הזאת, אין מיטה אם יש העטרה הזאת. העטרה הזאת היא נמצאת. אבל אפשר להרוג מישהו, זה לא הכדור שמפיל מישהו או המחלה. זה בגלל שהסתלקה העטרה. אז עכשיו הוא עלול, אפילו זבוב יכול להרוג אותו, איתוש יכול להרוג את איתוס, כן? אבל זה לא, זה לא האיתוש שהורג אותו, אלא הסתלקה ממנו הכוח שמחבר אותו אל השורש. אמנם, אדם הוא לא מחובר לשורש הזה באופן תמידי. אני מדבר על האדם, אבל הכלים הוא כל מה שנמצא. יש לו קשר עם השורש, זה מה שהתחלנו ללמוד בפתח הקודם. והכוח הזה זה נקרא, רמח"ל קרא לו בפתח הקודם, מקורם. מקורם היה מקיימם. תסתכלו עמוד קופחת, למי שלא היה פה, למטה בקופחת, כן, בצד ימין, בחלק ב' למטה, ומקורם המקיימם, כי הנה לא נתבטא מציאותם של הכלים, כן? אז מי מקיים אותם בעת המיטה? המקור שלהם. כאן זה השורש. זה העיקר. העיקרון, העיקר, הוא בעצם, הוא השורש, זה מה שמקיים אותם. הייתי אומר, גם העץ הזה, כל דבר עולם שיש לו מציאות, הכוח, הממציא אותו, הוא שמקיים אותו. ואם יסתלק ממנו, אז הוא נעלם. זה עניין של שעות, אצל האדם זה חודש ימים. כך כתוב בזוהר. עד שפוח היום ונעשו הצללים. זאת אומרת, הזוהר עד שפוח היום, לפני שאדם מת, שפוח היום, עד שנגמר קיצו, עד שפוח היום ונעשו, אז מסתלקים ממנו הצללים שהם חיה ויחידה, שהם בעצם האתרות. שהם לא, אם היה אדם מחובר לאתרות, היה מתנבא עכשיו. אנחנו לא מחוברים, אנחנו אפילו לא מודעים לאתרות האלה. אבל אם הסתלקו, אז מכונית, חד ושלום, או אפילו לא צריך מכונית היום, חיידק. אבל החיידק הוא לא בא. וגם מכונית לא תבוא. אם באמת יש האתרות, יש לו את השמירה. וגם אם תבוא, אז הוא יתקיים בצורה כלשהי. זה מקורם, מקורם של הנמצאים, של הכלים. וזה בעצם בכל מצב, בכל נברא, בכל, הייתי אומר, בכל נמצא. מקור המקיימם.
עכשיו אנחנו נכנסים כאן לעומק. מה זה המקור? המקור זה הכתר. המקור זה אריך. המקור זה היהודין. זה היהודין האלה. ארבעה יהודין הם המקורות של כל האבסגמה ובן. שהרי בכל שם תמצא יוד. בסג יש יוד, כמה יהודין יש? בגימל יהודין בסג. ובמה יש גם כן יהודין? יש אחד. בבן יש אחד גם כן. יוד, יוד ובדלת, ה, ובב, ה. אז יש רק אחד. אבל בכל שם חייב להיות יוד. אז היוד הוא בעצם השורש, וכל ארבע יהודין הם נמצאים באב. אז יש גם עבדי אב, ויש עבדי סג, עבדי מה, עבדי בן. בסדר? אבל כל אחד יש לו את הדרך איך להגיע. כבר בפתח, באותיות קטנות, הוספנו את עיקר הדברים שאנחנו נוכל לפרש. נקרא אותם, גם פה אב, אין מה להוסיף עליו, כן? כדי להגיע לאב. סג צריך להוסיף עליו 10 אותיות, פחות הכולל. נסביר את זה. סג, הכוונה, פלוס 9. יש לפעמים אומרים, 9 פלוס הכולל. לפעמים 10 פחות הכולל. גם זה צריך להבין. זה אנחנו, כמו שאמרתי, לא עוסקים ברתמטיקה. כל אחד יודע איך סג יכול להגיע לאב, אז מוסיפים לו 9. אבל למה בצורה כזו? מה? צריך להוסיף את הפשוט. מה זה הפשוט? גמטריה, 26, יודקי בבקי. אז 45 פלוס 26, זה יוצא לך 72. בן צריך לחשוב את הריבוע שלו, בלבד. בלי הוא עצמו, בלי הבן עצמו. מה זה ריבוע? זה לא כמו במתמטיקה ריבוע, כן? ריבוע זה יוד, יוד כ, יוד כבב, יוד כבב כ. כלומר, זה הסריה של האותיות, כן? ש... אם 10 פלוס 15 פלוס 21 פלוס 26 יוצא לך 22. יוד פלוס יוד כה פלוס יוד כה באב פלוס יוד כה באב כה יוצא לך אב. זה נקרא ריבוע בקבלה. הריבוע זה למשל הריבוע של אדנות, אז א' א' דלת א' דלת נון א' דלת נון יוד. זה הכתר, זה סוד הכתר. זה מלכות, כתר מלכות, כן. על כל פנים, בשם בן, הוא לא מגיע, נראה למה, מעצמו, אלא מכוח הריבוע שלו, של הפשוט אפילו. ואז אין שום ייחודיות. בדיוק זה סוד המלכות, שאין לה שום אספקלריה, דלת מגרמה, כלום, שאין לה מעצמה שום דבר. בכל פנים, נחזור, צריך כל אחד להגיע אל הוראת שורשו בדרך מסוימת. באמת כאן הרמח"ל מסכם פרקים על פרקים שיש באוצרות חיים על העניין של של הרפ"ח נזוזין, איך מגיעים לרפ"ח. אבל הוא נותן את המפתח בעצם. שהיא, מה זה הוראת שורשו? שהוא שם אב, וזה הכוח היותר חזק שבהם. בפירוש, מניין אחד ששני שמות או יותר באים אלא בדרכים שונים, כי הרי כל אחד צריך להתפשט על פי אותיותיו. המילוי זה נקרא התפשטות. אז כל שם במילוי מסוים מורה על דרך התפשטות שלו. למשל, שם מה הוא יותר קשור אל האדם. שם מה בגימטריה אדם, ולכן הוא מורה על האדם. אבל שם בן מורה יותר על נוגבה. יותר על נוגבה. אולי מצד של בינה הבן אבן מצד ויבן, ויבן אלוקים שמורה על שם בן, כמו שכותב הארי הקדוש בעניין של ענוק. אבל יש הרבה, ודאי, רמזים של שם בן, ושהוא סוד הכלי,
שאין אישה קוראת את ברית, אלא מי שעושה אותה כלי, וכו'. השם בן מורה יותר על זה שמקבל. ואם כן, צריך להם דרכים, כמו לפי התפשטות, כל אחד לפי התפשטות שלו, דיינו לפי המהות של ההתפשטות שלו, צריך להיות דרכים שונים כדי להגיע אל המניין ההוא. עמוד קוף צדיק, שאין, אנחנו מדברים, אתה מן הגמטריות השוות. אנחנו לא מדברים עכשיו, לפעמים יש, גמטריה שוות, יש מילה אחת שיש לה גמטריה אחרת שהיא שווה. ובדי שאפשר ללמוד, אין מקרה. הגם שיש כאלה שעושים גמטריות סתם ומחפשים איזה קשר קשה מאוד, היות שלא הבינו את העיקר. לא מצאו את המילה העיקרית והם נמצאים בענפים. אז הם טועים כביכול בהשוואות שלהם. אבל אם אני אומר אחד ואהבה זה י' ג', שניהם גמטריות ג', אחד גמטריות ג' ואהבה זה י' ג', אז ודאי זה מורה חיבור של שתיים שעושה אחד, שבאים אל אחד, אל תכלית אחד, אז ודאי שהגימטריה העיקרית היא אחד, ולכן כל מה שאני אמצא בביוד ג' אני אצא לקשר אותו לאחד, וכן הדרך זה כל הגימטריות. אבל אדם שאין לו, כך כותב הרמז, אדם שאין לו את המילה היסודית בלשון הקודש, מהו היסוד? הגר"א אומר, באמת צריך לחפש את המילה הראשונה בתורה, שהיא בעצם, ואז לפי הראשון שמוזכר בתורה, אז איך מה שאמרו, איפה כתוב פעם ראשונה תת? טוב, כן? בתורה, תת. אז התת הוא תמיד יהיה קשור לטוב. גם אם אני אראה משהו אחר שלא כל כך טוב, כן? עם מילה או אות תת. אותו דבר בגמטריה. הגר"א הוא אומר שבעצם המילה הראשונה בתורה, זה לא מוכרח באמת לפי הרמז, זה לא מוכרח. אלא יש ודאי, יש גדול אחד, שכחתי את השם שכתב ספר הגמטריות, אחד חסיד, רבי יהודה חסיד אני חושב, ובמש יש לו גמטריות שונות ומשונות מכאן ועד סוף העולם. דנו גם בזמן, כן, גם בתקופות שונות ומשונות, מקשר את הכל לפי המספרים. הרמח"ל אומר פה, מה שאנחנו עוסקים פה, זה לא בגימטריות השוות. אלא איך מגיעים, כלומר, מדברים כאן בתוספת. אני צריך תוספת, דרך, הדרך שלי, היא מביאה אותי לחורבן, כן? הנה, מתו, כולם. ועכשיו איך מתקיימים? אז כל אחד יש לו את הדרך שלו. והיינו שאז נראה שיש להם שייכות זה עם זה בבחינת מספרם. הכוונה בגימות השוות. ומתעשים שניהם לכל הפעולות שגימטריה שלהם שווה למספר שמות. אבל כאן לא, זה לא, זה עניין אחר. הם לא שווים כביכול במהותם. כשרואים מניין אחד שאיזה שמות צריכים להתפשט בדרכים שונים כדי להגיע למניין ההוא. כלומר, הדרכים שלהם הם שונים והם גם במהותם שונים. הם לא שווים. האמת, הרמח"ל דוחה כאן איזה ביאור שמי שרצה לומר שבעצם שיש הצד השווה במיטה תמלקין. הרמח"ל הוא לא אוחז בזה, הוא מה שכן אוחז, שיש להם את הדרך כל אחד כדי להגיע אל המקור שלו, אל השורש שלו. טוב, בדיבור המתחיל, נודע שהוא עיקר אחד שצריכים להתחבר שם, כלומר, אם המניין הוא באמת, כולם צריכים להגיע אליו בסוף, אז זה מורה למפרע שהוא עיקר, כי הנה כבר שמעת למעלה איך המניין, אין עוד דבר בלא טעם, כבר הסברנו את זה, כן? שיש באמת בדרך כלל המניין המקרי, ויש המניין כשהוא חוזר על עצמו, הוא לא בלא טעם. זה, יש כבר, אם עוד פעם ועוד פעם זה חוזר, אז זה סימן ש... יש גם אצל במרשה, שדבר במועד קטן, על חמישה דברים יראו לבותינו בשבע עשרה בתמוז, ובשבע עשרה בתמוז, שבע עשרה בתמוז, כאילו תאריך כזה, חוזר על עצמו, ולאו דווקא, באמת יכול להיות 18 תמוז, ואותו דבר תשעה באב, יכול להיות בעשירי באב, אבל דווקא רצו לקיים את התשע
בתשעה באב, ואז הצרות שהגיעו באותו תאריך כביכול. אבל באמת מה שחשוב זה היות שזה חוזר על עצמו, אז זה מורה כביכול על באמת סוד או עיקר שתמון בו. נמשיך. אין המדינה מלוטה, דרבה הוא עניין גדול, מראה מספר הקורות המתחברות בפעולה ההיא. כלומר, מראה כמה כוחות צריכים להתחבר באותה פעולה כדי להגיע אליו. וטעם כמותם נמשך מן השליטות של המדרגות השולטות בפעולה ההיא. כלומר, גם הכמות כאן היא לא מקרית, וזה נמשך. כלומר, זה לא בגלל שאני צריך להוסיף איזה... לא עסקים כמו כשמעתי בנוסחה, אני צריך תשע, אני צריך... זה לא... זה מורה על השליטות שצריכים כדי להגיע אל השורש. וכמו שביארנו כבר בעניין הילנות בפתח למד הלב, אז הארי, המלכו אומר שסביב אק יש מניין אין קץ של אילנות. אתם זוכרים את המושג הזה? ובאמת זה לא מובן מה זה, אם אנחנו נמצאים בחלל, שואל הרמח"ל, ויש לי אילן אחד, אז ויש סביב, לא יכול להיות אין קץ, אלא מספר מסוים, אלא היות שהוא רב מאוד המספר, אז אני קורא לו אין קץ. אבל באמת מאיפה הוא בא? מאיפה הוא בא עם האילנות האלה? מחיבורים שונים של ספירות. אבל יש רק אילן אחד שמחבר את כל העשר ספירות, זה נקרא אדם קדמון. האילן היחיד והעיקרי שמחבר את כל העשר בצורה של דמות אדם, זה אק. אבל השאר הוא לא מחבר עשר, מחבר פרטים של ספירות מסוימים. כמו הכינויים של הקדוש ברוך הוא, אבל השם שמורה על השלמות, לא על העצם כמו הרמב״ם, כן? זה יו"ד כו"ד, שם יו"ד כו"ד, הוא מורה על השלמות. אבל השמות האחרים לא, אלוקים, צבאות, אל וכו', הם לא מורים על השלמות, מורים על פעולה מוגבלת. וזה סוד האילנות. אז גם המספר שלהם, הם מורים על שליטה. כלומר, מה שיש בו, כמה יש בו ספירות, מורה על הבחינה של השליטה שלו. כמה מדרגות שולטות בו, יש אילן שיש בו ג' ספירות, אז יש בו רק ג' כוחות ששולטות בו. הבנתם? ככה הסביר לנו את איך נבנים האילנות. האמת זה חידוש גדול של הרמח"ל, שהרי המלכו לא הסביר מה יש אילנות אין קץ. אילנות זה הכוונה, זה מהלך אחד של השתלשלות, מאלף עד תו. מה אכפת לי? אנחנו, אין לנו עסק עם האילנות אחרות, אומר רמח"ל, רק עם שם הוויה, כחלק אדוני עמו, וזה מה שהארי הסביר, רק אילן אחד. אמנם, בעבודה זרה, אז יכולים להיות כביכול כוח אחד, שמפרידים אותו מן העיקר. רק ישראל, הם מחוברים אל האילן הקדוש, כחלק אדוני עמו. אבל באמת, השאר, אין להם את הקשר עם השלמות כולה, רק עם בחינה מסוימת של ספירות ופרטים מסוימים. הרבה וקצת, יש אלו שקרובים יותר, יש לי, שרחוקים יותר. אבל יש רק, אתם קוראים אדם, כלומר, זה האק מדובר. נמשיך. בטעם כמותם, נמשך מן השליטות של המדרגות השונות בפעולה. כלומר, המספר שנמצא זה מורה על שליטה של מדרגות. כי יש מדרגה ששליטתה גורמת התפשטות אחת, מדרגה אחת שגורמת התפשטות אחרת. ולפי התפשטות כך הם בפעולות הולכות באותו המספרים, בדרגות ההם. נחזור לעניין, כשרואים שני שמות באים למניין אחד, נודע מיד שזה המניין, דהיינו התוצאה הסופית, שהיא רפ"ח דרך אגב, הוא סדר אחד עיקרי, שאליו צריכים להגיע שאר המדרגות, שכולם צריכים להגיע אליו. והסדר הזה הוא הסדר המאפשר. המילה הסדר אצל הרמח"ל היא חשובה מאוד, גם בהיגיון, בספר ההיגיון שלו. אם אתם זוכרים, בלמד, כשלמדנו למד אק, תסתכלו בלמד הלב,
כמה פעמים הוא הזכיר את זה, אבל הפתח למדלף שהוא הפתח הראשון, הסדר הראשון, זה לפני השבירה, כן? הסדר עמוד צדיק זין, עמוד צדיק זין, הסדר הראשון שקיבל האור הנאצל, דיינו הראשים הוא שהוא כל בעצם מקומן שנשאר בחלל, לעמוד בסוד עשר ספירות, בבחינת סוד סדר דמות אדם, הוא נקרא אק. והוא הסדר ששם הוויה ברוך הוא. לעולם ולא מעולמים. עד כאן. רק, אבל יש כמה סדרים אחרים. הסדרים באמת שלא, של סדר, למשל, המדינה גם כן יש לה סדר. המשטרה יש לה סדר, הצבא יש לו סדר, הגוף, גם כן המערכת, גם כן יש לה את הסדר שלה. אוי ואבוי, אם המראה יש לה שליטה על הכבד, או על הלב, או אם היה... הרי גם סדר עמידתן, כמו שכתוב בפרצופים, סדר עמידתן של המדרגות. למה זה אחרי זה, למה זה מאחורי זה? זה סדרים מסוימים שכבר הוא רוצה. הסדר, הוא קובע בעצם את ההנהגה. לא למדנו הרבה דוגמאות על המושג של סדר. חוץ מאק, לא למדנו, אבל הנה סדר. הנה עוד סדר כאן. הדמות אדם, שני עיניים ושתי מוחין, ולמעלה חבד, חגג שתי ידיים וחזה חגג, ונהי, מורה על סדר, כביכול של חדר, חסד דין רחמים שלוש פעמים, בשלוש קומות. ולכאורה, יש אחר כך יש הכתר, ולא מדובר עליו, אבל חבד חגת נאי, ואחר כך יש הכתר. זה בעצם הסדר שמורה על השלמות. אבל יש סדר שהוא רק לצורך הקיום, בית חולים. אני לא צריך לתת לך עכשיו אנרגיה כדי שתרוץ, או כשתדבר, רק לקיים אותך, אינפוזיה. הסדר הזה, שאתה צריך לשכב, כן? לא לעמוד. אז זה כבר, אז השתנה כל ה... הסדר הזה נקרא רפח, כביכול של הקיום, מבחינת הכוח הקיום. אבל אנחנו מדברים כאן על הסדר הכללי של הקיום. זה מרכבה. זאת אומרת, זה כמה פעמים... יש לי עבדי אב, עבדי סג, עבדי מה, עבדי בן וכו', וכמו שנראה, זה הסדר כביכול שקורא לו העיקרי, שצריך להגיע אליו, אם רוצים את הקיום. זה סדר בתוך סדר, כן? אבל זה רק הסדר של הקיום, זה לא סדר שמאפשר הגאולה, למשל. הסדר של הקיום, הוא נקרא סדר של רפח. זה נראה למה קורה לו סדר, למה גם זה מסתדרים מבחינה מסוימת. כל אחד לפי הדרך שלו, אך שבסוף מסיבותיו יגיע שם. זה מראה שהיא בדבר הוא שני עניינים. הראשון, דרך פרטי לכל אחד מן השמות לפי ענייניהם שיוצאים משם, שכל אחד יש לו תולדות רבות בהנהגה, מסיבות גדולות, אז כל שם יש לו את הדרך הפרטי שלו. בגלל שכל אחד יש לו צורה שונה, מנהגה אבא זה לא אמא, אמא זה לא זה. אם ניקח רק את הפרצופים האלה, עיקרים, אבא, אמא, זה, נוגבה. כן, אז כל אחד יש לו את ההנהגה שלו, ותולדות הרבה, הרבה, ושונים מאחרים. דבר שני שאנחנו לומדים מכאן, זאת אומרת מהכלל הזה, שבסוף מסיבותיו יגיע שם, אך שסוף כל סוף כל תולדות וכל המסיבות הסתיימו בעניין אחד. כלומר, כל התולדות כולם, כל ההנהגות כולם, הם צריכים להגיע לעניין אחד, ההולך לפי שליטה אחת, השולטת בכלל על כל השמות ההם וכל מסיבותיהם. לא חשוב איזה דרך, אחד בימינה, שמאלה, בזווית, מאחור, אבל בסוף הוא צריך להגיע. ואין אפשרות אחרת. אם לא, לא יהיה גשם. ביום שיהיה לנו שלמה המלך, כמו שלמה המלך בעת השם, ובנים את המקדש ומראה בימינו, אז העולם לא יהיה לו שום קיום, חוץ אם לא יגיע לציון, לא יגיע לבית המקדש.
שגם המידות שלו הרמח"ל מעריך במבוא שם על הסדר המיוחד של המבנה של הבית. והוא המבנה של הבית, הוא בעצם זה ה... גם שנחרב, כן? הוא נשאר למעלה, משכן העליון, יש המשכן העליון. למטה, בעונת הרבים, חסר. אבל אם היה חסר למעלה, לא היה קיום למטה, גם לעם ישראל. לכן צריך להתפלל תמיד לכוון לבית המקדש. ומי שנמצא בית המקדש, לקודש הקודשים. דרך אגב, כן. דיברנו קצת על זה גם כן שעושב על כותל, בית המקדש, כן. אני חוזר. סוף סוף כל התולדות וכל המסיבות הסתיימו בעניין אחד. כולם צריכים להגיע אל הר. הולך לפי שיטת אחת. שליטה אחת הזאת, נראה שזה מרכבת האב. מרכבת האב. הכוונה, יש מרכבה אחת שמחברת את הכל אל ה... אלא כמו זה, שאין הקדוש ברוך הוא מואס בעולמו. וזה בעצם מה שמקיים את הבריאה בכל מצב שיהיה. זה תלוי רק בקיום הזה. כן. מה קשר בין האב לרפח? נראה, תחכה. הנה מיד, הוא מגיע. וזה סוד האב, הנה. שיש לכל הדלת שמות. כאן הוא מעריך, הוא נתן לנו אפשרות לנשום, כן? לפעמים זה לא זוכים לביאור המפורט הזה, אבל דעו לכם שלמי שלא למד אוצרות, את הפרק של הרפ"א, אתה צריך מחשב, כן? וטבלה שהרב מרדכי עטיה, זכה לטוב, הוא עשה איזו טבלה נפלאה. של ציורים של האוצרות חיים, ואתם תראו שם איזה גרפים, איזה טבלות, רק להסתכל עליה, אתם תקבלו סחרחורת. אבל זה הרבה מסובך מזה, מה שהרמח"ל מסביע כאן. כאן הרמח"ל נותן לנו בעצם את העיקרון. אם אתה מבין את העיקרון, אז עכשיו השאר זה רק פרטים. אבל העיקרון הוא רק סביב ארבע שמות. ולא בריבועים ובמילואים השונים ותוספות שונות ומשונות. אלא ארבע שמות, ארבעה דרכים. זהו, אין יותר מזה. בכלל, כן? בכללות, אבל מי שרוצה את הפרטות, אז הוא לא ירוויח יותר, הכוונה בהבנה, אבל ירוויח יותר בטכניקה של הדברים. וזה כבר ברור בדברי רשב"י. ורב הקדוש ז"ל, אריזל. היות בכל אחד, הכוונה, מה ברור? שבכל שם יש אב שלו. היות בכל אחד מן הדלת שמות אב בדרך אחר, דיינו אב של האב עצמו, השג, עכשיו הוא מתחיל להסביר, השג, כשנחשוב, הכוונה, אם נוסיף לו את היהודותיות שלו, אך לא המספר, זה נקרא כולל בדברי אריזל, אבל כאן הרמח"ל הוא מוריד את ה... כלומר, המספר הסופי, שהוא המספר של העשר אותיות שלו, בכל שם, בסג למשל, י' ו' ד' ה' י' ו' א' ו', ה' י' יש עשרה אותיות. אז תוריד את המספר, אז נשאר לו רק תשע. כשנחשוב את העשר אותיות שלו, עוד פעם, בסג יש לו עשר אותיות, סג יש לו עשר אותיות. זה ההתפשטות שלו, זה עשר. אז אם אני מוריד לו את המספר, אני לא יודע למה, כן? אז יישאר לי תשע, ואז 63 פלוס תשע, הנה הדרך שלו איך להגיע. עכשיו נשכח את המספר. באמת השג, הוא צריך את האותיות שלו. אני עכשיו לא נכנס למספר, בגלל שהוא לא כל כך חשוב פה. מה שכן חשוב, זה היסוד שנקרא האותיות, המספר האותיות. אז האותיות זה בעצם תשע. והמספר שלהם זה עשר, אבל אני מתחשב רק בתשע. פלוס השג מגיע לשורש, שכולם צריכים להגיע לשורש, שהשורש הוא האב. מה כשנחשוב המספר שלו, סליחה, מספר של הפשוט. המה
הוא צריך את הגמטריה. מספר זה גמטריה, כן? גמטריה של מה? של שם הוויה. זה נקרא פשוט. המר הוא צריך את הפשוט בלבד. וזה בעצם ה-26. מבחינת הפשוט, אז הוא מגיע לאב. ולא האותיות. כלומר, כאן אנחנו בשם מה משתמשים, הדרך היא הדרך של המספר ולא דרך של האותיות. הרי במה יש לו? גם כן אותיות, מספר אותיות. לא, זה לא נכנס עם האותיות פה. נכנס רק המספר של הפשוט שקיים בו גם כן, בכל שם יש הפשוט. נתבונן אחר כך, רק נראה קודם כל את המבנה של הדברים. ובין, בכלל, הוא לא מתחשבים בו בכלל. אבל ב-62, אנחנו לא לוקחים את השם הזה כמספר, אלא כשנחשו את הריבוע של הפשוט. כמו שהסברתי, בעמוד קופטט, הכוונה מה זה ריבוע, יוד פלוס יוד קה, פלוס יוד קה, יוד קה, פלוס קה, זה יוצא. הריבוע של מה? אבל כולם יש להם אותו ריבוע. זה הריבוע של ההוויה. זה לא מיוחד לשם בן. נדבר על זה מיד. שהרי בכל שם, הריבוע הוא אותו דבר. אם אני מתכוון עכשיו ליוד כבב, הכוון בכל אחד יש לו את הריבוע של הפשוט, כן? ריבוע של הפשוט, בגלל שיש הריבוע של המילוי גם כן. למשל, אם אני לוקח שם אב, אז שם אב, איך אתה כותב אותו? יוד, יוד ובדלת, יוד וב, יוד וב וכו'. אז יהיה יוד, יוד ובדלת, זה 20, אחר כך יוד ה, זה 20 פלוס 15, אחר כך אני כותב את ה במילואה, אז יש הריבוע של המילוי, של האב, זה הריבוע של הפשוט. אתם מבינים? אז כל שם, יש את הריבוע, אבל כאן אנחנו לא לוקחים את הריבוע של הבן, אז כלומר, אתה לא לוקח את הייחודיות שלו. כאילו אין לו שום דבר מיוחד, אתה לוקח רק את העצם שלו. והעצם שלו זה הוויה. ואתה לוקח את הריבוע של ההוויה. ובריבוע הוויה זה שם אב. זה מורה על הפשטות, אדם שאין לו כלום, אז מתחיל להתקיים. מהצד של הריבוע של הבעיה. זאת אומרת, בדבר שחייב להיות בו, שבעצם שכל החיות זה אולי ואתה מחיית כולם. אל נשכח שעיקר הכלים נקראים שם בן, כן? ודווקא על ידי המיטה, על ידי המיטה, זה בעצם הפטנט הכי נפלא שהקדוש ברוך הוא עשה כדי לתקן את האדם. אם לא היה המיטה, זהו, אז לעולם לא היה תיקון. לכן הוא אומר רבי מאיר, והילד כל השאלה עשה, והנה טוב, מאוד טוב, בבית, שהמיטה זה הביטול, הביטול של הכלים, זה בעצם הכל הסוד של הגילוי. זה הגילוי של אתה מחיה את כולם. אבל אם באמת האדם לא היה מת, אז הפעם לא היה משיג ומחיה אותו. הוא חושב שהוא אלוהים, והייתם כאלוהים ש... אז הוא ברא אלוהים, אלוהים ברא אלוהים, ואז אלוהים לא מת, וזה אלוהים אחרים. אבל צריך את הענווה. אדם כמות באוהל, אז בספר המצוות מזכיר אדם כמות באוהל, זה בעצם זה שם בן, זה שהגיע למיטה שממית את עצמו, אז הוא זוכה לתורה, דהיינו לפנימיות המחיה. אבל אם לא, אז הוא בעצם... אבל אם אין לו את הסוד של המוות, של המיטה, לכן המיטה היא היחיד שיכול להוציא את האדם מן הטעות. הרמח"ל בדעת תבונות, הוא אומר שבאמת האדם הראשון היה בעל שכל גדול והיה צריך לצאת מן הטעות הזאת, שאין שום קיום רק על ידו. אבל עכשיו הוא בא נחל, אומר, לא, אתה יכול להתקיים מכוח עצמך, אתה לא צריך אותו, ואיתם כאלוהים. זה נכון, כל מה שאדם יש לו חמצן וכוחו וכפו, אז אין לו צריך בקדוש ברוך הוא. מתי כן הוא מתחיל לקרוא ולצעוק? וגם אם הוא לא צועק ולא קורא כמו כופר בעיקר, בסוף הוא יתברר לו את האמת הזאת בשעה שחוזר לאפרדק. ואז הוא רואה בעצם שהקיום שלו היה
זה מפריע. והיו לחרפות ולדירון עולם, שערי הקבור יחיה אותם, מתחת המתים גם הרשעים. ויראו את האמת הזאת. אלא תולעתם לא תמות, ישם לא תכבה, ואלו חרפות וכו'. זאת אומרת שהמיטה היא זו שאפשרה להם לדעת את האמת הזאת. אם את המיטה הזו, הוא לא יודעים את האמת הזאת, אי אפשר לדעת את זה. אז שם בן הביטול הוא הדבר, בעצם הוא התיקון הכי גדול שיש. אדם כעמוד באוהל. זה הביטול, זה הרמח"ל מסביר את זה בקריאת השם צבאות, גם כן זה יסוד של על יעל, כן, שמסביר של אוהל של יעל, טבע בנשים מאוהל של שרה רבקה רחב אליה, שגם להם יש את הבחינה של המלכות, שהיא סוד האוהל. וזה בעצם המסירות נפש. וזה אכן הם הקיום, כמו הקיום של עם ישראל בזמן סיסרא, זה היה על ידי יעל דווקא, על ידי המסירות נפש שלה. אז רואים שהמסירות נפש היא בעצם הכוח הכי גדול שיש בקיום של העולמות אפילו. בקיום של הפרצופים אפילו. נראה את זה בעזרת השם כשנדבר על מן, מים נוגבין. מים נוגבין, הכוונה זה מה שאדם נותן מעצמו ושמוסר את נפשו בקריאת שמע למשל. אז המן הזה, מים נוגבין, זה בעצם שגורם את החיות, את כל הקיום. זה הישמח השם, זה מעורר את הזכר. כשאיש אין לה תשוקה, אז גם האיש אין לו תשוקה. כן, תנו עוז לאלוהים. ואם אתה לא, אין לך תשוקה ואתה... איזה תפילה זו? למי אתה מדבר? אבל השמחה למשל, זה גם כן... זה גם כן בחינת מן, קיום. זה גם כן בחינת הקיום של העולמות. תחת אשר לא עבדת את השם, בשמחה, קיימת את כל המצוות, למדת את כל הש"ס, ואת כל הזוהר אפילו, אבל אין לך שמחה, אין לך שם בן, אין לך את המן, סליחה. אז אין קיום. זה כאילו הכל בורח, פורח ובורח. אז אם כן, העיקר, אחד המרבה ואחד הממית. והעיקר שיכוון. וזה סוד הנוגבה. זה דווקא סוד הנוגבה. סוד הנוגבה. והיא בעצם האדם ששרוי בלוישה, שרוי בלו שמחה. שמעת? גם אתה, כן. אז צריך ל... זה העלייה של המן. זה העלייה וזה בעצם הקיום. אם לא, אז כל מה שאתה עושה זה... חוץ עם האדם בעצם, התשוקה שלו, עם הקדוש ברוך הוא, יש דבר כזה, התשוקה שלו זה התורה, האלה תאובים ועל התחד, אז הוא אומר, זה התורה, דדי רבוחה, זה התורה. יש כזה, בן זומא, יש בן עזאי, גם כן, לא רצו ראשים. זה רק סבל, בשבילם, כן? בדיוק שיש דברים נכונים, אבל בכל זאת, אין מה לעשות, זה בתיקון, אבל זה יצא מן השם מזה. אומר חזקיהו לקדוש ברוך הוא, יצא איזה בן רע כזה שיעשה לי בעיות לעם ישראל וכו'. בקיבשי רחמנא מלאך, גם השבעת הכלים צריך, כן. אבל אתה תעסוק בזה, מה, אתה צריך... והרי בעצם כל האדם הראשון, כל המיטה שלו זה האישה. זה הנוק. שלא הייתה, אדמה היא המנהלת. זה הבוס, כן? שלושה אינם חיים. כן? שאמרו חז"ל. ואחד מהם זה אישה השולטת. וזה בעצם השליטה של הכלים. זה השליטה של הכלים. חייהם אינם חיים. וזה סוד גדול מאוד, גם רב את תלמידיו, גם נשיא וגם מלך עם העם, אותו דבר, גם אם הוא לא מתאים לך. אבל שתהיה עם התורה לך. אותו דבר גם עניין של הנביא וכו'. אז הסוד של הכלי זה לא כלום, כן?
הגם שהוא, מה זה כלי? הוא רק מקבר, רק אוכל, רק... לא, לא. זה המקיים אותך. זה מקיים את הכל. את כל העולמות, כולם, בזכות הביטול שלו. בזכות הביטול שלו. וזה אנשים צדקניות. טוב, כל זה ודאי מורה על השם בן. כן, אני ערכתי בשם בן, אבל בכל שם יש את הסוד שלו. גם רמח"ל, הוא לא יעריך בדברים אחרים, יותר בבן הוא יגיד לנו סוד עוד עמוק ממה שהזכרתי עכשיו. שכל אחד יש דרך לפני עצמו, כולם מגיעים לזה, הוא מה שאמרנו לי, לצריך לחשוב בכל אחד חשבונות אחרים. כל אחד יש לו את החשבון אחר. זה מראה שהוא עיקר אחד שצריכים כולם להגיע אליו, כל אחד לפי דקו. פירוש. בכלל, חוץ מן לידון דידן, צריך שיהיה מציאות זה בשמות אלו. שמציאות זה של שורש הקיום, כן? שורש החיות בשמות האלה, ועוד אפילו בלידון דידן, עם כל התאים שנאמר, בכל שם ושם בפני עצמו, כי מפורש בדברי המרחו, וכי אפשר להתרמם מילתא דווקא בחיי גוונא, שיהיה עב בכל אחד ולא יהיה טעם לזה. כלומר, זה אי אפשר שהגם שבאמת המלכו הוא שואל על הזוהר, לא מקשה, אבל ודאי שיש איזו סיבה. הם לא הסבירו באמת את הסיבה חוץ, שבעצם זה מה שמקיים. אבל הרמח"ל הוסיף את המושג של הדרך, שכל אחד יש לו את הדרך שלו איך להגיע אל השורש. אז לא יכול להיות שאין טעם, והטעם הוא נמצא בדרך השונה שכל אחד ואחד מה שחסר לו. מה שחסר לו להגיע אל השורש. שכולם סוף זה מגיעים לזה העניין, אז אי אפשר שלא יהיה טעם, שסוף סוף כולם צריכים להגיע לאותו עניין. ודאי לא דבר הוא שרואים שזה דבר שיהיה, ודרבה נמצאו כל הטעמים עד שיצא זה. צריך שיהיה איזו סיבה פנימית לזה הדבר. מה היה סיבה פנימית? לאט לאט. והאמת שזה בא מעריך. כלומר, הסיבה האמיתית היא לא באה משם אב בעצמו, במושג של אב, שצריך להגיע למספר אב, אלא להנהגה הזאת שנקראת הנהגה של עריך, או הנהגה של הקו. הנהגה של עריך זה הנהגה של האהבה, הנהגה של ערך אפיים, נושא אבון ועובר על פשע. אם לא הייתה אותה הנהגה, אז כן, אין קיום לעולם. רצה קראו לראות עולם בדינה, אז אם לא מצרף את העמידה הזאת של החסד, או יותר נכון, גם בחסד יש כמה מדרגות. יש חסד בלי טעם. כמו שאמר, קראו למשה רבנו, אף על פי שאינו ראוי. אף על פי שאינו ראוי. וחנות איתו שרחון, אף על פי שאינו ראוי. זה הנהגה של ערך אפיים, נושא אבות. בלי טעם. בלי טעם. בגלל שאני רוצה את הקיום שלו. והאמת שזה בא מאריך, שממנו יוצאים אבא ואמא וזון. שרי כל הנהגות, כמו שנלמד בעזרת השם, עוד למדנו את זה, אבל כאן הוא, זה לא הדרך שלו, אבל חייב להשתמש בזה כאן, לכן כשזה מוכרח, אז הרמח"ל, בדרך כלל הרמח"ל יש לו פדגוגיה, הכוונה הוא לא מביא לנו איזה עניין שלא למדנו אותו, ולא ביררנו אותו. ואיך אתה מדבר כאן על הפרצופים עכשיו? בכללות, הוא דיבר קצת פה ושם, אבל בעצם הביאור של כל הפרצופים זה עולם התיקון. בעולם התיקון יש נקודות, זה ספירות. אבל פרצופים זה מורה על דרך, דרך של הנהגה. הדרך של השלמות בהנהגה זה דרך של עריך. זה עריך, זה כמו, זה עתיקה. עתיק בזוהר, ראו אותו כזקן. הבחינה הזאת התגלתה בהר סיני, ראו אותו כזקן, מלא רחמים. אבל יש הנהגות אחרות, שבהן יש בית עצבי ליבו, והייתה כאכזרי, ומידת הדין, יש הנהגה של תבוא האם תכפר על, תתקנח צועד בינה,
זה יום כיפור, זה הנהגת אימה. מה ששולט שם זה המן צפח, זה להעביר אותם את הפר דינים. על יד הכתר, כיפור, וחמש תפילות, וחמש שינויים. למה? בגלל שהנהגה זה היא באימא. אז יש כל מיני הנהגות, והן הדרכים, דרכי הנהגה של הקדוש ברוך הוא. גם משה רבנו, כששמע שכמו רצה להרוג את עם ישראל, כביכול אמר לו, הודיע הנה את דרכך, לא את דרכך. הוא מבין כאן שיש משהו אחר. הרי אתה לא תקוע כביכול להשמיד אותם בגלל שעשו את זה. אם הייתה רק הנהגת המשפט, אז היינו כן אומרים שזה אצל ה... זה רק בחינה של אלוהים. אבל יש, ויעבור אדוני על פניו. שהוויה יעבור על הפנים של זה, שהוא נגד המשפט. אז יש טכניקות כאלה של השליטה, שאנחנו משליטים את תאריך, ומעבירים את הזה שהוא הפנים של הדין. ובמילה ויעבור יש אב גם כן, יש שם אב. למדנו את זה גם כן בזוהר, שבוע ויעבור אברהם, ויעבור. שכאן הוא, אז הוא תבז בהנהגה של... של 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 האריך. טוב, בלי לסבך, ודאי שכאן הנהגה של האריך היא העיקרית בתיקון של כל הנהגה כולה, שממנו, בגלל שכל הפרצופים כולם אבא אמא זהיר ונוגבה, שכולם יוצאים ממנו, וזה סוד שאמרו בהדרה זוטה. מי שיודע את סדר הלבשה, הסדר הלבשה, אז ארי אומר שאבא מלביש את הזרוע הימין של אריך, אמא זרוע שמאל, זה מן החזה עד למטה, ונוגבה מן הטיבור ועד סוף הרגליים. כלומר, כולם מלבישים אותו, וכולם זה רק פעולות. של מי? של אריך. אני לא רואה את הטוב. אדוני, הכל מתפעל רק מן הטוב השלם. לא הטוב, אלא מהטוב השלם, שזה אריך. אז נראה את היסוד הזה בהרבה מקומות. אז גם כאן הרמח"ל רוצה לומר שברפ"ח, מאיפה בא הכוח הזה המחי את כולם? זה בא מן ההנהגה הזאת. וזה מה ש... וזה סוד שאמרו בהדרה זוטה, דלא השתכח שלא נמצא, אלא בוצינה בלעודוי. אלא הבוצינה, האור הזה של הוויה, או של אריך, כן, לבד, שאין ערך אבא ואמא עם אריך כערך זון עם אבא ואמא. כי אבא ואמא זון, הם כולם מדרגות מלבישים לאריך. כלומר, אבא ואמא מולידים זה בנוגבה, אבל כל אחד הוא, יש לו אוטונומיה, אפשר להגיד, כן? יש לו את הפעולה שלו הייחודית. אבל זה לא שווה, זה לא כמו אריך. אתה לא יכול לעשות ערך זון עם אבא ואמא. זה לא אותו ערך עם אריך, בגלל שאריך הוא המוליד אותם כולם. וכולם, והוא יכול לבטא מה שהוא רוצה. ואין מי שמלא את עצמו תפעל. לכן, אל תגיד לי למה אתה לא מעביר אותי לארץ ישראל. הרי אתה חילות לו את עבדך. בסדר, אבל כל זה, הגליתי לך רק חלק. אבל באמת, אין מי שאומר לו מה תעשה ומה תפעל. גם איוב, אתה לא יכול להגיד לגמרות, למה? אתה לא מבין את הדרך שלו הזאת, שהוא רוצה קיום באמת ושלמות. ולכן גם מה שנקרא רע או דין וכו', הוא יוצא מדבר אחד, מהקו הזה, ולכן יש רק אדם אחד שהבין את זה בעולם. זה רבי עקיבא. אפילו משה לא הבין את זה. ולכן אמר, יש לך אדם כזה? כל מה דעד רחמנא לטב עביד. זה רבי עקיבא, הכל לטב, מה זה, גם השועל הזה, וגם שעותרים את הבשר שלו. אז הוא צריך להיות ודאי במדרגה הזאת של הקו, מה שנקרא, של הקו האינסוף, שהוא
העולם שכולו ארוך, זה ערך אפיים. ומלך המשיח, בן דוד, הוא מקבל מן האף של ארי חנפין. רוח חפנו משיח אדוני. וזה תקוותם של ישראל, גם כן. שאם לא היה רוח הזאת, אז את הנשימה קצרה, היינו כבר... איך מתקיימים? רק מרוח חפנו. כמו שכתוב בירמיה, כן, באיכה. זאת, וכל זה מצוד מארי חנפין. אבל התורה של משה רבנו היא תורה של זה. הנהגת המשפט, אם היינו זוכים, מקיימים את הלוחות הראשונות, חירות ממלך המוות, אז זה היה עולם שכולו ארוך כבר. ולא צריך עבודה ושום דבר. ולא צריך בית חולים. אבל רק רבי עקיבא ורבי שמעון בר יוחאי, שכולם נבראו בשבילי, כן, גם רבי מאיר, כולם תלמידיו של רבי עקיבא, שהבינו בעצם ש... מה אני צריך לעבוד? הרי ראית גמל, ראית אריה, ראית אריה סבל וכו', זאת אומרת ש... וכל זה הם לא... וכולם נבראו, ואני, שנבראתי בצלם אלוקים. אבל בעצם איבדנו את המערכת הזאת, או את ה... את החיבור הזה של הנהגה של אריך. ורק אצל רשב"י שבאמת שבזמנו לא נראית הקשת בימיו, אז הוא הפעיל את ההנהגה הזאת. גם בזמן הגלות, דיינו שרומי היו פה, כן? וגם רבי עקיבא, וראו ודאי את ה... שההצלחה והקיום של עם ישראל הוא ודאי נמצא בשורש עמוק ולא תלוי כביכול בהנהגת המשפט או הנהגה של, של זה או של זה, ובמעשים שלנו לא מעשים, אלא למענך. זה מה שאמר רבי עקיבא, בזמן שרבי אלעזר צועק ובוכה, מה אומר רבי עקיבא? אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. ואז התחילו הגשמים לרדת. זאת אומרת, הנה הפטנט של הפעלה של הכוח הקיום. מאיפה הוא בא? אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. זה הנהגת הייחוד. זה הנהגת הייחוד. ואז רבי אליעזר מסדר את כל הפרשים, את כל הברכות, ועשה למען מרדכי ואסתר, עשה למען אברהם ורב, עשה למען יצחק בעקדה, למען האחרת. לא צריך את כל זה, תשים את זה בצד. תבקש ישר ממנו. אבל לנו, אין לנו את האפשרות הזאת של להגיע עד ל... למה? לא שזה גדול מזה, אומרים חז"ל, לא שרבי אליעזר גדול מרבי עקיבא, ולא שרבי עקיבא גדול מרבי אליעזר, אלא שזה עובר עמידותיו. זה תיקון רחל, זה תיקון הבן, זה תיקון שם בן, נתנה את המקום שלה, זה רחל. זה מחכה 24 שנה. זה הביטול שאמרתי. זה ההנהגה של ארי, זה רבי עקיבא. אבל למה? הוא הבין באמת שבעצם כל הנהגות, כמו שרואים, יכולים באמת להביל את האדם. אם אין לו את האמונה, יש לנו את האמונה ודאי שהכל לטובה. אבל בזכות מי יש לנו את האמונה הזאת? מי התחיל? ודאי לא איוב, כן? במשה רבנו לא נחתה, כתוב רוחו, עד שכמה קללות. כלומר, אין ברירה, צריך מכות כדי לעורר אותך, להוציא אותך מן התרדמה שלך, כן? ויבואו עליהם, כן? על שונאי ישראל. למה? למה כל זה? אריזל אומר שמשה רבנו, כשקיבל את הלוחות הראשונות, הוא הגיע למדרגה הזאת של הכתר. אבל כששבר את הלוחות, אז גמרנו. הוא קיים את עם ישראל, בדרך לא של המשפט, למה אם היינו מחכים. אבל מצד שני, אין לנו תורה עכשיו, רק הנהגת הזו של המשפט. ממתת פנים לטמא, ממתת פנים לטהור וכו' וכו'. זאת אומרת שהשם צריך להתמודד על ידי הבית דין אל המשפטים, מה שטסים וכו'. אבל הנהגה של אריך היא ראויה הרבה רק לאלו שכבר הגיעו ליראה. אבל כשאין יראה צריך בית המשפט.
צריך מכות לעורר אותך. אם יש יראה, אז יש תשובה מיד. לכן אמרו, אמרו את תמיד חכם, שחטא, שלא יערער אחריו, בגלל שהוא בעצמו עושה את המשפט לעצמו, הוא ודאי שהתוודה מיד. אז מה, יש מה להרהר עכשיו, גמרנו. אבל אם היינו במדרגה של היראה, גם החטא לא היה נקרא חטא, שהאדם אשר אדוני לך שלא אבון, כי אין ברוחו רמייה. וזה הנהגה של אריך. זה הנהגה של דוד המלך. לכן בדוד המלך כל מי שמשיר אדם התחטא. למה? זה לא חטא זה. והדוגמה שאמר לו הנביא, כן, על בת שבע ו... אבל גם הנביא בעצמו, הוא נמצא בהנהגת המשפט. הוא לא הגיע למדרגה של דוד המלך באמונה, אולי בנבואה הוא, דוד המלך לא הגיע למדרגה של נתן, אבל ב, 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 באמונה, דוד המלך הגיע לשיא המדרגה, לשיא המדרגות, שבעצם הכל בידך. טוב, כולם מדרגות מלבישים לאריך. כלומר, כל הנהגות שיהיו, בעצם הכל, הכל זה רק לבושים. הכל לבושים של אריך. שכם מלבישים אבא ואמא מן הגרון ועד הטבור. זה בתוך סוגריים, אנחנו, כל זה נלמד אותו באורך. דינו, אבא ואמא מן הגרון עד הידיים. ובקומה שלהם זה הטיבור, כמו שמלבישים זון. האמת מן הטיבור העליון, שנקרא חזה. יש שתי טיבורים, טיבור עליון וטיבור תחתון, גם בחזה נקרא טיבור עליון. בתפארת, יש לי תפארת, אבל בלי פרטים עכשיו. מה שכן אריך, הוא לא לבוש, הוא פרצוף אחד כולל כל העולם הצילות. כן? מראש ועד סוף. דנו זה כל הקומה שלו, מה שהם, הם רק חלקים. של האצילות, ואבא ואמא, זון, כולם ענפים ממנו, מלבישים עליו, והאמת, כי תת ספירות דאריך, תת ספירות דאריך, דנו, יש כתר ושוכמה בינה וכו', אז הכתר זה אריך, אבל התת ספירות שלו, כבר אמר אריזה שנקראו שורשיות לכל העולם האצילות, וכל השאר ענפים ממנו, דנו, תיקת כל מה שבעולם האצילות, זה בעצם הנקודות הספירות של אריך. למה יש זה בעולם? למה יש דין? למה יש? יש גם העלם. יש אחור של הנוגבה. אחור של הנוגבה זה הסתר פנים. ואז זה הדין בעולם הקשה. זה לא משפט. הוא לא עושה משפט. זה דין. ואז נראה שבעצם לית דין ולית דיין. וזה המצב הכי גרוע, הכי קשה. אבל כל המציאות הזאת, כל הענפים האלה שהם השינויים השונים או המשונים בהנהגה, הם כולם בעצם חלקים של, של, של אריך, והוא השליט, אנשליט על כל ה... וכל השאר ענפים ממנו, ועל כן צריך לעשות מהם שתי מדרגות. כלומר, באריך. באריך, אנחנו נלמד את זה, יש מדרגה אחת שהיא עתיקה קדישה, הוא אריך. זה העתיק, כמו שאמרנו, שעם ישראל זכו ביום החמישים, ראו אותו כזקן. או דניאל מדבר על העתיק, ראה את העתיק יומין, כן? שכולל את הכל ביחד. אז יש לנו שתי בחינות, בחינה אחת שנקרא עתיק ובחינה של ארבע פרצופים. אז יש לי עוד כבב כן, נכון, אבל יש לי את הקוץ, שהוא באמת הכולל את הכל. נראה את ההבחנה בין עתיק ואריך, באמת שזה יש הבחנה. ונקראים ביחד שמד העתיקה. כלומר, גם הפרצופים הם כינויים, שמות. והוא, נחזור לנו עכשיו, מה זה הנהגה של אריך? האמת, הקטע הזה הוא קצת קשה של הנהגה של אריך, אבל נחזור לנו, הוא אב אחד. כלומר, כל התורה של הרפ"ח זה עניין של אב שנמצא בכולם. אב דאב, אב דסג, אב דמר, מה זה אב הזה? אב אחד שהבא יהודין שבו מוציא נעס מב.
הפסג מה ובן, כי אנחנו רואים שיש עצמה והם אבא ואמא וזון, ולא נמצא שם לאריך, ולפעמים שאב הוא אריך, לפעמים. למה? החוכמה זה אב, אבא זה שם אב, מה יש אריך? אז יש שתיים שיש להם כביכול קשר עם אב, גם החוכמה וגם הכתר. אבל יש הבדל בין האב של חוכמה לבין האב של הכתר. זה מה שכתוב בזוהר בראשית, יש שתי ראשית. יש ראשית המגולה, זה חוכמה. ויש ראשית הנסתרת, שהיא מחוברת לאינסוף, זה הכתר. אבל שתיהם בעצם מתייחסים לאות יוד. יש יוד מבחינת נקודה סתומה, ויש לו יוד עם ג' תגין, קוצין. זה היוד של החוכמה. נחזור לנו, כי אנחנו רואים שיש עצמה והם אבא ואמא וזון, ולא נמצא שם לאריך. ולפעמים רואים בזוהר ובאריזל את השם אב מתייחס לאריך. אך העניין הוא זה, כי יש שם אב שהוא שורשי, הרמח"ל כאן נתן לנו כאן הגדרה כדרכו בקודש. יש האב השורשי ויש האב שהוא ענף כמו כולם, אב סגמא בן, אבל יש האב שורשי. האב השורשי הזה הוא כל השאר עדי שמות שהם יוצאים מן היהודין שלו, שיש באב השורשי הרבה יהודין וכולם רק ענפים, שכבר ידענו שכל יהוד מראה על הוויה כמו שכתוב בתיקונים, וזה האב הזה השורשי, הוא בעצם סוד של אריך אנפין, הוא מדי יהודין שבו יוצאים עצמם שם בבים ובזון, וכל אחד מהם צריך להגיע אל הוראת שורשו. כמה העריך מאוד, אבל עכשיו אנחנו מגיעים לנקודה. כל אחד צריך להגיע להוראת שורשו. וזה רק, הפעם, זה לא רק בפרצופים, זה גם בתיקון העולם. אתנו כל אדם צריך להגיע אל התיקון של השורש. אם לא, זה המסע שהוא חי. המסע, הכוונה, העמל שלו, שהוא הרי בעצם היה יכול לחיות את התפקיד שלו בדרך המנוחה. ובדרך העמל הוא יגיע אל השורש. אתה עושה מה, כל הקומבינות, כן? אני בסוף, אני אביא אותך אל השורש. אלוקים עשה את האדם ישר. זה דרך עץ חיים, זה דרך ישר. ואם במשך יש מודרבים, זה עץ הדעת. זה הבא קצוות של העולם. זה חשבונות הרבים, זה השס. שישה סדרי משנה, שישה קצוות. זה הפלפול, צריך להפריך, צריך וכו', בגלל שיש הרבה בלבולים. ואם אתה לא מפריך ולא מבטל ולא מקשה, הרי תעשה לי עוד פעם עבודה זרה, אז אתה צריך לבטל קודם כל את הכל, אחר כך שיבר צל מאביו, ואחר כך את דרך הייחוד. לכן אריזל אומר שכל הלימוד של הניגלה אצלו זה היה בבחינת כמו ששובר את האגוזים, שובר את הקליפה. העניין של הפלפול זה לא חד ושלום שלא צריך, לא, אלא שהוא מבחינת המעכב את ההבנה, את ההשגה. הרמב״ם, האמת, הוא עשה לנו את זה כבר, שיבר את כל הקליפות. אמנם לא קיבלנו אותו לחוץ מהתימנים, כן? אבל הרמב״ם בעצם הוא זה שבא ואומר לך, תשמע, אתה לא צריך שום ספר אחר. כמובן, החמישה חומשי תורה, ותנ"ך, תורה, ואחר כך תבוא אליי. זהו. איך אפשר להגיד דבר כזה? זה כמעט, זה נשמע הזוי. אתה מבטל ככה, אבל זה נכון. כך אומר הארי הקדוש. הבירור של הרמב״ם והרמב״ן, אלו שתי הפאות של זעיר אנפין. כלומר, הם ביררו את הכל. הרמב״ן, רבי משה בן נחמן, זה באמונה, בדעות, והרמב״ם בהלכה, בדין, בהלכה. ושניהם משה. זה בחינה של משה רבנו. זאת אומרת,
הבירורים האלה, זה, האמת גם השולחן ערוך, מי שלומד תורת השולחן ערוך, הוא יראה שהרמב״ם הוא הבסיס, ואי אפשר להשמיט אותו בשום פנים. כמו שהוא אמר בעצמו, הרמב״ם בחדר, אחד מגרות הוא כותב לתלמידו רבה קנין, אני חושב, שכתב אליו, היה לו בית מדרש בבבל, אמר לו, צר לי מאוד שאני שומע כל כך לשון הרע עליך, ואני מכיר את הרב, מכיר את כבודו, אמר לו, מה יש לדאוג על זה? הרי זה נהנה וזה לא חסר. הם נהנים לדבר עליי, אבל אני לא חסר כלום. ויגיע הזמן ששום פוסק לא יזכיר אותי. אני לא זוכר באיגרת איך הוא כתב, זאת אומרת, יגיע הזמן שאי אפשר לפסוק הלכה בלי להזכיר את הרמב״ם. אי אפשר. כלומר, אי אפשר בלעדיו. זה הבירור, זה נשמה שבאה בשביל, אומר הרי, ככה בשער הגלגולים, על הבירור שעשה הרמב״ם. טוב. אני חושב שאולי הרבי לובביץ' עשה לחדש את הלימוד ברמב״ם, הכוונה באופן, כמו שלומדים ש"ס, ככה, בעלי בתים, הכוונה דף היומי, אז שילמדו גם כן את הרמב״ם, פרק יומי וכו', אולי זה הייתה הצלה, אולי יותר גדולה, לא יודע, פחות או יותר, אבל לא יודע שלפחות באותו גדול, אבל לנו דתי לא השכלנו עוד להבין את הבחינה של הרמב״ם. בוודאי שהגדולים מבינים את הכוח הארי, אותו דבר, בעצמו, מבחינת כל הקבלה שקדמה אליו, אז הוא שמחבר את הימין ואת השמאל, וזה הקו האמצעי, זה הקבלה. טוב, הארי הוא בעצם השורש של הכל, השאר הם בעצם רק ענפים, אך העניין הוא זה כי יש שם אב שורשי, שכל הדי שמות ושהם יוצאים מדעת הודדין, ושכל ידענו שכל יוד מראה על הוויה וכו'. וכל אחד מהם, אני חוזר מכל אחד מהם, צריך להגיע להוראה. כי הלו הם הדלת לבושים או ענפים של עריך, שכל אחד פועל פעולה בפני עצמו, אבל כל אחד יש לו הנהגה משונה, אנחנו נלמד, כל אחד בפני עצמו. על כן, יש להם לכל אחד שם בפני עצמו. אבא זה לא אמא, אמא זה לא אבא. מורה פעולתו הפרטית, הייחודית. אך בזה, כלומר, בנקודה הזאת של האב, הנשמה דנשמתם, כן? כולם שווים. שיוצאים משורש אחד, והרי הם דלת פרטים, שונים. רק פרטים שיוצאים משורש אחד. וזה מה שצריך להם ממש להראות, שהענייניהם, הפרטים יוצאים מן השורש הזה, השווה. ועל כן, כל אחד בדרך הפרטי שלו, לפי משהו, הכוונה, בדרך הפרטי שלו יגיע. הוא צריך, בדרך הפרטי, צריך להגיע אל רואת השורש, שהוא האב. אז בעצם, לא כולם צריכים להיות כולם אותו דבר. הרי גם בזוהר כתוב, יש בעם ישראל 10 מינים של נשמות. 10 מינים כנגד 10 ספירות. יש רחמנים, יש בעלי צדקה, יש בעלי חוכמה, בעלי תורה. לא חייבים להיות כולם. אם הייתה לנו את הידיעה הזאת, כבר היה אחדות בעם ישראל. הרמח"ל מזכיר את זה במאמר החוכמה על ראש השנה, ואחרי ועשו כולם אגודה אחת, שמדבר על ישראל, שכבר הם אחד. בגויים הם לא אחד, אבל בעם ישראל הם כבר אחד, בגלל שהם רק 10 פרטים של עניין אחד. זה דומה קצת לזה, כלומר, רק כל אחד יש לו את הדרך שלו. כל אחד יש לו את הדרך שלו. בגלל שהם שורש אחד, כולנו בני איש אחד, כן? אב אחד לכולנו. זה לא אמרתם כשאני הייתי איתכם, כן? יוסף, כן, הם הוקירו אותו. זה גם הבעיה שלנו, אומר האגרא בכל התורה, שאנחנו לא, והם לא הכירו, שאנחנו לא מכירים בפעולה של יוסף, של משה בן יוסף.
הכפנים, ודאי אם היינו מכירים בפעולה ובתפקיד, אז היה כבר אהבה הדדית וקשר, בגלל שכולם יש להם מטרה אחת. אז המטרה, התכלית, היא זו שמחברת אותנו לעניין אחד. ויכול להיות כל האנושות כולה. אם תתבונן, מה, אם חד ושלום יש איזה ברמינן, איזה מגפה בעולם, שלא יהיה, אז כולם ודאי שיחפשו את הזריקה או את משהו כדי שיציל אותם. יהיה מי שיהיה. אז בנקודה הזאת, כולם רוצים לחיות, אף אחד לא רוצה למות, וכולם רוצים בעצם להתקיים. ובזה יכול להיות שבתיקון שהקדוש ברוך הוא יעשה בסוף, ודאי שיתקע את כל הגויים, יתקע אותם, וגם בארונות הרבים, חלק אחד מישראל ש... בערב רב הזה שרוצה להידמות לאומות העולם, אז ודאי שיראו שאין קיום רק על ידי הרוח הפנו, ואז כולם יבואו אליו. ונערו אליו כל הגויים, לא סתם יבואו אליו, בגלל שהוא, יש לו מפתח כנראה. זה חוכמה סתימה, אומר הרמח"ל, שלבדו מתגלית לו החוכמה סתימה. מה זה חוכמה סתימה? זה המוח של אריך. זה נקרא חוכמה סתימה. לנו זה סתום. לכל העולם זה סתום. חזר על זה, הוא אומר, וכיף שרחמנה. זה הכבוש, זה השמור. זה המחוסה. נמשיך. וזה הכוח היותר חזק שבהם. כי מה שהשורש נראה בענפיו מראה הידבקות של השורש וענף ביחד. ההידבקות. אז כל אחד יש לו דרך הדבקות. מי שלמד מסת שרים, מה הרמח"ל כותב בסוף פרק כ"ו, אחרי שהסביר את הקדושה. אז אתה אומר, איפה אני ואיפה... אומר לו, דע לך שלא דומה הדרך שתלמיד חכם עם אדם שמכר או שהזכיר את זמנו, דהיינו שפועל, או אדם שעוסק ברקמטיה, במשא ומתן. דהיינו, יש לי אדם שהוא ביזנסמן, יש לי אדם שהוא עובד, פועל יומי, ויש לי תלמיד חכם. לא דומה לדרך זו, לדרך זו, ולא שהחסידות תשתנה. אלא הדרך המגיע, כלומר רמח"ל בנחיות הוא רוצה להביא את כולם אל הקדושה, אל הדבקות. אלא הדרך של זה לא דומה לזה. סוף פרק כ"ו. הרמח"ל קיים את הדרך הזאת בכל הספרים שלו, גם בתקטות תפילות. הוא לא השאיר דרך אחת כדי שלא תבוא הגאולה. כל תקטו תפילות, עד כמו משה רבנו, שתקטו גם את התפילה, גם כן בית חנן, אמרו לה כמו, עוד תפילה אחת וזהו. כלומר, אולי זו התפילה האחרונה, תקטו, תעשה עוד תפילה ואני אחריב את העולם. כלומר, די, רב לך, סטופ, תעצור, אל תמשיך. למה כאן אתה מעמיד בסכנה, אולי לא את עצמך, את אחרים. וזה מה שהיה חסר למשה רבנו, את התיקונה. הזה של הכללי, לראות את התיקון, שאם הוא ייכנס, אז הם לא ייכנסו לעתיד לבוא. לתיאת המתים, דור המדבר, אלו חלק לא הבא. אבל אם תישאר, אז יילחם. אז מאה כמו שימותו ולידח ממנו נידח. זאת אומרת שגם משה הבין, שגם בזה שלא נכנס, זה לטובה. אבל רק בסוף, ויתחנן. ודאי שיש הרבה סודות בעניין הזה שרמח"ל העריך מאוד בדעת תבונות. הוא קורא לו סוד המזל, זה העצה עמוקה. שם הוא קורא לזה העצה עמוקה. אל תסתכל עכשיו מה שקורה.